תורות רוחניות עתיקות אומרות שמה שאנחנו נותנים לאחר מכל הלב חוזר אלינו פי מאה. הכרת תודה היא אנרגיה עוצמתית והיא תגיע לכל אדם שאליו תכוונו אותה. אם תדמיינו שאנרגיית הכרת התודה היא כמו אבקת קסמים, אז כשתודו לאדם אחר על דבר כלשהו שקיבלתם ממנו, למעשה אתם כאילו מפזרים עליו את אבקת הקסמים הזו. רובנו באים במגע עם אנשים רבים בכל יום, בשיחות טלפון, דרך האימייל, פנים אל פנים בעבודה, חנויות, מסעדות, מעליות, אוטובוסים, רכבות, המון המון דרכים. יש מקרים שבהם אנחנו כועסים על השירות שקיבלנו, אני יודעת. אבל בווידאו הזה אני רוצה שנתמקד במקרים רבים שהאנשים מהם קיבלנו שירות ראויים להכרת התודה שלנו. תחשבו על נותני השירות שאתם פוגשים ביום רגיל, תחשבו על עובדי התחזוקה שדואגים למערכות תחבורת הקינות, אנשי הגז, החשמל, עובדי ניקיון ברחבי העולם, המלצרים בבתי קפה והמסעדות. כך לגבי כל נותני השירות. כמובן שאתם לא יכולים להגיד באופן ישיר לכל אחד ואחת מהם תודה, כי לא תמיד אנחנו רואים אותם. אבל אתם יכולים לפזר עליהם את אבקת הקסמים שלכם, ולהודות להם על מה שהם עושים. על הרחובות הנקיים, על החשמל שמגיע אלינו הביתה, על הרמזורים. הבנתם, נכון? הוקירו תודה גם לאנשים שעוזרים לכם במקום העבודה. המזכירות, פקידי הקבלה, השומרים, צוות המזנון או הקולגות שלכם. כולם עוזרים לכם, ובתמורה הם ראויים לקבל כל הזמן את הכרת התודה שלכם. כמו שהזכרתי קודם, ייתכן שניתקל גם בנותן שירות שמתנהג בגסות או אינו מעניק את תשומת הלב הראויה. סביר להניח שיהיה מאוד מאתגר להוקיר תודה בסיטואציה כזו. אבל אסור לנו לשכוח שהכרת התודה שלנו היא בעלת השפעה מאוד גדולה ועשויה לשנות את התנהגותו של אדם אחר, גם אם לא באותה סיטואציה. החליטו להוקיר תודה בכל מקרה על משהו אחד לפחות בסיטואציה כזו. המשימה שלנו להיום תהיה לפזר את אבקת הקסמים על 10 נותני שירות שמועילים לכם. הודו להם באופן ישיר או הודו להם בלבכם. אתם לא חייבים להיות איתם או מולם. פשוט הוקירו תודה על כל שירות שהם מבצעים. תודה.